עכשיו, עוד יוזמה שצריך להתגאות בה לאחר שפעילי שמאל הקניתו את חיילינו בגבול הרצועה, הגיעו ביום שישי עשרות ישראלים כדי לעודד ולתמוך בהם. אביחי שורשן מארגון האמת שלי, ערב טוב לך. ערב טוב ומבורך. אז ספר לנו באמת על הסיור שערכתם שם בגבול. טוב, אני חושב שיש קשר ישיר בין האייטמים, כי אני חושב שאחת ההמצאות הכי גאוניות של החברה הישראלית שלא נכנסה לרשימה, ואם היא הייתה נכנסת, הייתה ודאות זוכה במקום הראשון, זה ההמצאה הזאת שנקראת העורף הישראלי. כן. שהוא יודע לעמוד איתן, לא רק שיש לנו פה נפגעים ועבדות כמו במבצע צוק איתן, אלא כמו שראינו ביום שישי האחרון, וכמו שגם יהיה ביום שישי הבא. בעצם, ביום שישי האחרון, אנחנו בארגון האמת שלי מוציאים סיור לאזור עוטף עזה. זה שגרה שאנחנו עושים אותה אחת לכמה זמן, בין אם עם דיפלומטי ובין כמו הפעם האחרונה עם סטודנטים, להראות להם את המציאות כפי שהיא נשקפת מבעד עיניהם ורגליהם של חיילי צה"ל. ואנחנו עוברים איתם בין המקומות, התחלנו בנתיב העשרה, עוד כמה תחנות, ובאמת כשהגענו לאנדרטת חץ שחור, תוך כדי שאנחנו מדריכים ומסבירים להם על אחד הקרבות שהיה למדריך שלנו בשכונת ג'באליה שנשקפת ממול, מתחילים להגיע קהל ישראלי, היה שם חבר'ה מהמחנה הציוני, עם חולצות של המחנה הציוני, קיבוצניקים, חבר'ה מהליכוד שהיו שם, בלי קשר אחד לשני, ופשוט אנשים שנעמדו עם דגלים, וכשכל המטרה זה בעצם להראות לחיילי צה"ל שנמצאים 400-500 מטר משם, שוכבים על הגדר, חלקם כבר לא יצאו למעלה מחודש הביתה, חבר'ה, אנחנו איתכם. אנחנו מאחוריכם, תעשו מה שצריך, כי בעצם מי שמחובר לאקטואליה בשבועות האחרונים, לצערי הרב, צבא הגנה לישראל ומערך הצלפים בתוכו נמצא תחת התקפת דלגיטימציה קשה מאוד. בין אם בעקבות סרטון הצלף שהוצא מקשרו לחלוטין ועוד לפני שבכלל נערכה איזושהי בדיקה כבר כולם חרצו גורלות, דרך מכתב צלפים שמתפרסם ביום שישי האחרון בעיתון הגארדיאן הבריטי שהוא ממש לא אוהד את ישראל, מכתב גם מסולף לחלוטין. כן, ולפני סיום באמת, מה היית רוצה לומר לאותם פעילי שמאל קיצוני שמקניטים את כוחותינו, את הלוחמים שלנו בשטח, מה מכאן היית רוצה לומר להם? תראי, אותם פעילים רדיקליים, אותם פעילי BDS באמת, הם בסוף קומץ. הם קומץ ובסוף מי שאומר את דברו זה העם. ומי שהיה שם באותו ביום שישי האחרון, כמו שרואים פה באמריקה, באנדרטת חץ שחור, ראה את האווירה וראה את כמה אנשים אכפת להם, יוצאים מהבית, יוצאים מהבישולים ובאים לחזק את החיילים. ואנחנו באמת החלטנו שאנחנו נהפוך את זה, נעשה את זה שוב ביום שישי הקרוב. עוד פעם עם ישראל יגיע. ואני בטוחה שהמספרים רק ילכו ויגדלו. עם בלונים, אנחנו נחגוג, יש לשבועות איסור חג, ואנחנו נעשה ליום העצמאות איסור חג ביום שישי הקרוב. אביחי שורשן, תודה רבה לך. תודה לכם.